כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. מחפש את דיים, נותן את זה לפלטין מאחורי הגב, מבטר על השושה לטובת החדירה, פלטין, לא טוב, הנה, מוריס, כיף! גם הוא קופץ! אתה ביקשת קופץ! אמרת קופץ! ומוסר למטה מצוין לקייף, מצוין. טוויסט מהורנס דאון, כאילו? זה הטוויסט? זה הורנס. אוקיי, שוב כיף, כמו שראינו במחצית הראשונה. הלך, עסיק. איי, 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 טוב, יש עוד על מה לעבוד במהלך העונה. קמפ עכשיו מסיים במתפרצת. קמפ רוצה את זה, יש לו את טל על הגב, שש שניות נותרו, קמפ לתוך הסל, קמפ! מצליח לייצר את ההפרדה מצ'אצ'שווילי. חמש נקודות ברבע האחרון. עכשיו, אני רק שאלה, בזמן שקמפ מניח כאן יפה וגם ייגש אל הקו. יש יכולות אחד על אחד לקמפ. האם זה לא מחייב, או לפחות מצריך שיקול להשתמש בשירותה? סך הכל נראה קצת יותר טוב עם הזמן. וואו, בינתיים קמפ פה נעזר באנשים, מטפס לאנשים על הראש. הוא שאל במשחק של מכבי ראשון, אז אפילו לאחר מהלך כזה שבו אמנם ג'ו אלכסנדר מחטיא, אבל יש את התיקון הזה. קמפ לא מזכיר את שון עד אשר לא יוכח כלום אף פעם. לוקח את הזריקה, קמפ, הנה מוכיח. זריקה מחצי מרחק בג'אמפ שוט על השון. תור אחד יש לו. אליפות אירופה אנדר 20, נבחרת העתודה, ופה יופי של תנועה בלי כדור. והדנק מגיע גם מגיע. האיש ששיחק לא מעט שנים, ותראה את החטיפה הזאת עכשיו של קלייברן וקמפ כל הדרך. רוקד לאחור. שמאל עמידה, בצד השני, ארצי פנוי! הנה האוטלט, וארצי צריך לסיים. ארבע נקודות לירות של ארצי, וראשון לציון, חוזרת. רק נקודה הפרש, נס ציונה. דוברת, אין לו, אבל יש פוטבק. יש מי שמגיע, ואין מפריע. יצא מהבליץ של נס ציונה, מכבי ראשון. מרגיש הרבה יותר בנוח עם קאפ עכשיו! בין 32, מטר 83 בסך הכל, כמו שאמרת, מקזייביר הגיע לטורקיה, ואז בלגיה ואיטליה, ואז אומר, יאללה, דרום אמריקה. בוא נחווה קצת. בוא לטייל. קצת ונצואלה. איזה טרק. קצת פורטוריקו. כן, למה לא? תקוע, תשמע, למי? הלך הכדור, מתפרץ את הצד השני, תראה את הספיד בצד האגפי. והנה לישון. חוזרת, מה זה חוזרת? הוא זוכה להניף עם החבורה ההיא, ומשם... יאללה, פורטוריקו עוד פעם, היה מגניב. פורטוריקו זה נחמד, כי זה in between jobs. כן, בוא נחזור. לא הייתי במזרח הרחוק, הוא אמר לעצמו, אז הוא טס לקוריאה. זה הפתרון הקל, אבל הלא מוצלח. ברטלי מאבד, בצד השני, נקבל פה דנק. בוודאי. בוודאי, מוריס, כן. 17 של ראשון לציון, הולווי. מה יפה שם של ריימן, ואין שם שריקה, יהיו שם נקודות. יהיו שם נקודות. למוריס קמפ. לאחר הנקודות הראשונות של עמית סמכון מאז ה-11 שלו ברבע הראשון, והנה מהצד השני זהו מליק דיים, שסוחט את העבירה הזאת מקדים אלן, לא זה עבירה שלישית. הוא לא היה רוצה לזרוק, צריך לזרוק, זורק! עד גולע, פרצת בצד השני, זה שניים על אחד, זה היה לי, הופ! זה היה יפה, דרופלוס אומר, הופ! סוד, זה היה מפרש ב-30, אני לוקח תמה. בלט עכשיו, מי בא לעזור לו? אף אחד, עד חטיפה, והכיוון נשאר של ראשון. יפה מאוד, מניח, כן. רגע, לא שומעים אותך, אולי עכשיו? לא דיברו על הלחץ של ראשון לציון, אבל יאניס כבר בלוסקר רוצה ש... תמצות ממה שהוא רואה עד עכשיו, הוא רואה 30 הפרש כליל מארץ הכלילים. ויש אל הקבוצה שלו, וגם רואה את קמפ מניח שניים טובות, קמפ פתעורר. איזו תוצאה מוזרה על הלוח, באמת. 2-2-2 לסיום. אין עבירת תוקף, גם אין עבירת מגן, יש בלייזר נמרח, והולווי עוזר לו, והכל... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.